אנחנו רוצים לפנות לעמי דרור. שלום עמי. היי, שלום, מה שלומך? ואני בסדר, וביממה האחרונה אתם יוצאים למבצע, לפרויקט מאוד מאוד משמעותי, ספר לנו עליו. טוב, האמת היא זה התחיל ממש במקרה, אני מנכ"ל של חברה בסין, ובעקבות הקורונה שלחתי כמה קופסאות של מסכות שיהיה לי פה בבית. ואתמול בבוקר הגיעו המסכות, ואמרתי שזה לא הגיוני שהמסכות האלה יהיו אצלי בבית. אז פשוט פרסמתי מודעה קטנה בפייסבוק, ואמרתי שאם יש אנשי רפואה שאין להם מסכות, שיבואו לקחת. ומאז קיבלנו אלפי פניות, בעצם אני חושב מכל בית חולים, מכל מחלקה, מכל מרפאה במדינת ישראל, מה שגרם לנו להתחיל קמפיין גיוס המונים. אתמול שלחתי עוד 10,000 מסכות מסין, והיום אני מקווה לשלוח עוד 10,000 מסכות. ויש פה צוות חמוד, שזה השתי הבנות שלי שיושבות בבית, בנות 13 ו-14, שמקבלות את כל הטלפונים ואת כל האימיילים מבתי החולים, ואנשים פשוט מגיעים ומקבלים בשלב זה 20 מסכות, 30 מסכות, שברגע שיהיה לנו יותר מסכות נוכל לתת יותר. זה הכל כמובן תרומה. אז מצד אחד אנשים תורמים בקמפיין גיבבק, ומצד שני אני שולח את המסכות מסין, ואנחנו מספקים את זה ישירות בעצם לצוות הרפואי. כמה הצלחתם כבר לגייס, עמי? אנחנו מתקרבים ל-100,000 שקלים. מתקרבים ל-100,000 שקלים, והרעיון הוא לגייס כמה? התקווה? תראה, אנחנו מנסים לגייס 400,000 שקלים. מסכה כזאת, כולל המשלוח לישראל, עולה כמעט 20 שקלים. אז ככל שנוכל לגייס יותר, נוכל לשלוח יותר מסכות. בשלב זה אני מממן את המשלוח, אבל את יודעת, יש גבול למימון העצמי, ובגלל זה באמת אלפי אנשים שתורמים עושים את כל ההבדל. הרבה מהרופאים מתביישים אפילו לבקש לקחת. הם אומרים, אנחנו נבוא לקחת, אין לנו ציוד, אבל רק אל תגידו שבאנו לקחת. זה באמת טרגדיה מה שקורה עכשיו בבתי החולים. אני קצת מרגיש כמו במלחמת לבנון השנייה, עם הציוד של הרופאים, של החיילים, אני מרגיש שקורה אותו הדבר עכשיו בבית החולים. זה באמת אלפי בקשות, וזה ממש טרגי. עמי, כן, ממש טרגי, אבל ישראלים וישראלים יפים כמוך מתגייסים למאמץ הזה, אז תודה רבה לך, ואם מישהו רוצה לתרום, כמובן מוזמן ויכול. תודה רבה שדיברת איתנו.